גיל הכרתי באינטרנט. נפגשנו בים בעיקרון. הייתי ילדה בת 17 וחצי, והיה לי אתר שהייתי כותבת בו כל מיני דברים על עצמי, וגם לגיל היה אחד כזה. בבלוגים, בישראבלוג. ואיכשהו הגבנו אחד לשני. ואז החלטנו שאנחנו הולכים להיפגש. באמצע הלילה אמא שלי החליטה שהיא מתקשרת אליי לשאול איפה אני. כשהיא אמרה שהיא הולכת לפגוש את חברה שלה. הייתי המון בתל אביב בתיכון, ובסופו של הלילה הם החליטו פשוט לבוא לקחת אותי. החליטו שהם באים לקחת אותה. עכשיו אבא שלה הוא שוטר. הוא בא עם ניידת וצ'קלקה עובדת. ונורא נלחצתי בהתחלה, כי ראיתי ניידת באה לאסוף אותה אז. והם החליטו לבקש ממני שגיל לא ילך הביתה כי הם רוצים לראות מי זה. שאני לא אמרתי להם שאני יוצאת איתו. לא עצרו אותי. הייתי בטוחה שהוא לא ידבר איתי יותר בחיים. הנה אנחנו אחרי 6.5 שנים.